שכשממלאים את התינוק, אז מה מברכים? אשר קידש ידיד מבטן. וחוק מי שאירו שם בצאצאיו חטא בעוד ברית קודש, אשר כן מזכר זו, אל חי, חלקנו, צורנו, צווה להציל וכו'. שואל רש"י, קידש ידיד מבטן, מי זה הידיד הזה? זה יצחק אבינו, למה קוראים לו ידיד? הוא ידידו של הקדוש ברוך הוא. רבותיי, קוראים לבן אדם ידיד. הקדוש ברוך הוא, הגמרא מסכת חולין אומרת, שכשאברהם אבינו הגיע, בפרשת, שקראנו פרשת ויצא, שאנחנו נגיע אליה, שם כתוב, אברהם אבינו, סליחה, יעקב אבינו מגיע, אחרי שהוא היה בבית שם בעבר 14 שנה, והוא יצא וישכב במקום ההוא, ויחלו, והנה סולם הוא צבא ארצה, וראשו מגיע השמיימה. קיבה השמש, קיבה השמש, אומרים חז"ל, שקעה חמה שלא בעונתה. למה? מה ככה שמשקיע חמה שלא בעונתה? מה זה, מלחמה של יהושע שצריך לעשות שמש בגבעון דום, ירח? מה קרה? מה קרה שקעה שלא בעונתה? תשמעו מה שחז"ל אומרים. אמר הקדוש ברוך הוא, מלי ידידי בביתי. בוא'נה, הידיד שלי, הקדוש ברוך הוא קורא לצדיקים ידידים. אתם יודעים איזה פחד זה, רבותיי? תאר לעצמך, עכשיו אתה עומד. אתה בן אדם פשוט, רבי שמעון ברוך אומר לך, פה ידידי, ליד מיליון איש. אתה יודע מה קורה לך? אתה לא צריך שום זריקה כדי למות, אתה מת באותו רגע. אתה מת. אין לך הקדוש ברוך הוא אומר לך, ידידי, ידידי, בורא עולם, ברא את כל הבריאה, אומר לך, ידידי, מל ידידי בביתי. מה אומר הקדוש ברוך הוא? צדיק בא. צדיק זה בא לבית מלוני ויפטר בלא לינה? אין מצב שהוא בא לבית מלון שלי. מה זה הבית מלון שלי? פה זה אין זה כי בית מלוני זה שם שמיים. זה מקום של בנייה, זה הר המוריה, זה מקום של מקדש. אברהם, יעקב צריך לישון פה. השם משקיע את השמש, כי אני רוצה אותו פה איתי. יצחק אבינו נקרא ידיד. הצדיקים נקראים ידידים של הקדוש ברוך הוא. קידש ידיד מבטן, כבר בבטן הוא היה מקודש לברית מילה.